יום יום יום, כאן ליאור מקס, יגיע מחור פרק חדש של דיברסיטי, שהתחלתי בטעות, זרקתי שיקוי על הרצפה. טעות, לא התכוונתי, זה היה שיקוי כזה. אולי זה היה זה? כי לא רציתי לזרוק אותו, אז בוא נקנה עוד אחד כזה. טעות שלי. כבר על התחילת הפרק אני כבר עושה טעויות. רגע, בוא נקנה את זה. סבבה, אוקיי, חזרנו לתת השיקוי. בפרק קודם סיימנו שניצחנו את נראה לי הווייב השלישי, אני חושב. אני לא יודע כמה ווייבים יש. או הווייב השני או הווייב השלישי, אני לא בטוח. בואו נשים את כל הדברים בטבע, שלא נאבד אותם. גם את הגולד שלנו. את הספר הזה אנחנו כבר לא צריכים. בואו נתחיל את הקרב הבא. וואו, קלטו את המקום. Are you ready? Sure. This one is gonna be tough. 25 kills of each few, אוקיי, להרוג 25 מכל אחד. Good luck, אוקיי, אני מוכן. צריך להרוג את הסקוויד בשביל להתחיל. נרוג את הסקוויד. בואו נראה מה יש לכם להציע. מה, רגע, מה אלה? הלו, יש כאן דרקונים? לא הייתי מוכן לזה. למה יש להם ספיידרים על הראש? אני מלא, לא רוצה. יואי, בגרו בי, הם ווידרים. וואי וואי וואי, זה הולך להיות קשה רצח עכשיו. אני לא מאמין. איך אנחנו נעשה את זה? איך נעבור את זה? סקלטון עם ספיידר על הראש, אני לא יודע מה הולך פה. או, אותם אני חייב להרוג ראשונים, הם כסחים אותי. אוקיי, די, מספיק. רגע, רגע. תנו לי לעלות ליד החיים רגע. איי, אלוהים ישמור. איך אני אמור לנצח דבר כזה? אסור לתת להם לגעת בי. או. אתה, עם הספיידר לראש, תפסיק. שגע לי את השכל. לא יכול. זה מסוכן מדי. אוי, לא, לא. אוי, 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 לא, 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 לא. לא אתה. גם הם טובים. אוי, לא, תפסיק. לא יכול. איך הם פה? אני לא יכול, הם חזקים. השלב הזה יותר מדי חזק עליי. עכשיו הבנתי למה הביאו לי את הארמור. מי אתה חש? על מי אתה חש? מי אתה חש? אני לא יכול להתקרב, הספיידר גם פוגע בי. טוב, נשתמש עליהם במחצים, זה טוב. אבל יש את הסקלטונים מאחור. עוד פעם אתה... לא, לא, אני לא רוצה למות הפעם. אני לא רוצה למות יותר. אוקיי, מספיק. מספיק. לכו מפה. אני רואה אותך, אני תמיד חושב שאני לא רואה אותם. ומה עם הקטנים האלה? אני לא יודע איך קוראים להם אפילו. הפיות האלה, אומר שזה לא יהיה. כאן אני ארוג ראשון פה. אוי, לא שמעתי אותו מתקרב. טוב, נביא אותו אחד אחד, כנס. עוד פעם אתה... טוב, די די, מספיק. אני הולך למות. בואו נחכה שתהיה לי טיפה החיים, אני לא יכול להילחם ככה. טוב, בינתיים שעולה לי החיים, בואו נוציא את הכסף שיש לנו עלינו כבר. רגע, לא עשיתי את כל הכסף, אוקיי. כל הכסף פה. הייתי גם קצת כאן. בואו נראה גם מה שלהם להציע לי. את אלה אני רוצה, אבל אין לי מספיק אליהם. בוא נראה מה איתך. לא, הוא פושט בשבילי. אני אחסוך לאלה וזהו נראה לי. כל פעם שנשיג כאלה נשלב אותם ואז נקנה את הגדולים. כי אני רוצה לראות מה הם עושים. אוקיי, בוא נחסל אותם עכשיו. אני אמור גם להרוג כאלה? אני לא יודע. אז המחשף האלה מביא לי אותם, נכון? אוי מלא! אי מלא! אי מלא! לא! נגמר לי החצים! לא ידעתי שאני מלא החצים, הייתי צריך להסתכל. טוב, נקנה חצים, נקנה חצים. או, אני לא יכול לנצח את המחשפים האלה, אני לא מספיק חזק נראה לי בשביל זה. 18 לא יספיקו לי! אני צריך יותר מזה. או, אני לא רוצה לבסס את הגולד. אנחנו נקנה בהכל חצים, אין מה לעשות. או, זה יספיק.
מזה אני יכול לחסל עכשיו הרבה. רגע, בוא נשאר כמה, בוא נראה כמה נשאר לי מה... מכל אחד. שלוש נשאר לי מאלה. אה, לא, נשאר לי מאלה. עשרים ו... נשאר לי מאלה 22. 23. טוב, לא רקתי כמעט כלום. ומאלה כמה רקתי? אה, מאלה רקתי 9. אוקיי, אז יש לי עוד... יש לי עוד 16? אני יודע שיש לי 16 מאלה, אז בואו ננסה להרוג אותם יותר. אוקיי. חץ אחד וקפיצה. או, יפה. סתם. תראי מוניאק, תפסיק. אתה... אוקיי, אוקיי, אני מבין, אני מבין את הקטע. אני צריך לקפוץ ולתת להם מכה. זה מוריד להם הרבה יותר. די אתה, מספיק. הם מגנים עליו, היצורים האלה, הקטנים. אוו, הוא זימן עליי מלא כאלה. היי, הם מתחזקים גם. הופה! הם חשבים, זה הולך להיות קשה מאוד. תתו את זה, איזה ריינג' מטורף. מספיק, אוי, רק שתיים בבת אחת. לא יודע איך עשיתי את זה. אה, זה הסקלטון עזר לי. אני קרוב למות, אני קרוב למות. כן, כן, נסגור את זה. טוב, אני קרוב מאוד למות. להשתמש? או שאני אצא מזה. רגע, בוא נראה שאני ממש קרוב... אוקיי, אני יצאתי מזה. או, אני חייב להביא לי עוד פושנס, אבל אני רוצה להרוג עוד... בוא נחכה עוד טיפה שיעלה לי החיים. אוי, מספיק את... די! סתם, אתה בא, אתה בוא, מספיק. עוד פגיעה אני צריך נראה לי. או, תראו איזה מרחק. אימאלה. אוי, כמה. כמה. אוי. אימאלה. אימאלה, כמה. הם הורגים אותי. הם הורגים אותי. די כבר, תמותו. מספיק. כמה נשאר לי מאלה? נראה לי נשאר לי מאוד קצת מאלה. אבל איך אני ארוג אותם? איך אני אלך לשם וארוג אותם? זאת השאלה. או, כל הקטנים האלה רצים אליי. הם עוברים גם דרך קירות. תפסיקו להרבץ לי! אני מת, אני מת. אוי לא, אני מת. סגור כבר! אה, זה גם הורג אותם! די, די אתם, די, מספיק, אני חייב ללכת. אני חייב שיקויים, אני חייב עוד שיקויים, אני לא יכול. הם חזקים מדי. כמה חצים נשאר לי? כי נשאר לי עוד הרבה. בוא נקנה עוד שיקויים כאלה. כן, נקנה אחד כזה. רגע, נשאר לי להרוג מהם? כמה נשאר לי להרוג? היה רשום פה בצ'אט. אה, אני צריך עוד אחד אחרון נראה לי. אה, די, לטלל בי. אני לא רואה אותם, נכנסים ברצפה כל הזמן. די! אחד מהם אמור למות ואני אמור ללכת ל... אה, איי, לא, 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 לא. הם הרגו אותי! לא! אוקיי, הרגתי להם את כל הסקלטון לפחות. אוקיי, אנחנו עכשיו יכולים להרוג את הסקלטונים, כאילו להרוס להם את הספאונר. כי הרגנו מהם מספיק. אני לא יודע איך אנחנו נעשה את זה, זאת הבעיה. אוקיי, אני אנסה. מקסימום אני אמות. זוזים לי מהדרך, נוכלים. אה, נכון! איפה הם עושים ספאון בכלל? אה, רגע, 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 רגע. יותר מדי. איי, מספיק, לא. איך אני אמור, איי. די אתם, מספיק, מספיק. חמק מכל דבר, נזוז כמו גבר, אף אחד לא יכול עליי, די, אף אחד, אף אחד. יש! אתה רוצה את הגולד? מספיק, זוזו לי בדרך! לא, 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 לא. היי, לא, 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 אני רוצה את הגולד איתי, מספיק!
ברחתי! תפסיקו לקרוב אחריי! תפסיקו! די! אוף! איך הצלתי את עצמי עם השיקוי בשנייה האחרונה? אוקיי, קיבלנו מלא גולד מזה. בואו נקנה לנו עוד שיקויים, אנחנו חיים שיקויים. זה מה שמציל אותנו, השיקויים האלה. נקנה הרבה כאלה. אני חושב שאת הסקלטונים הרגילים עם הכביש על הראש. די, גם הם אלה, אלה מכשפים מעצבנים רצח. ונראה את הספיידר גם הוא מת. גם הסקלטון מת. די, מספיק. סקלטון מגעיל. סקלטון חרא, סקלטון מאפן. אתם, אוי ואבוי, אני מת. אנחנו רוצים לחסוך לדברים האלה. תנו לי לקרוא רגע מה זה עושה. זה פותח את הדברים האלה פה? אני לא בטוח אם זה פותח את הדברים האלה פה. אה, כן, זה פותח את הדברים האלה פה. אוקיי, בוא נחסוך, אני רוצה לחסוך, אני רוצה לחסוך, אני חייב לקנות כזה. אחד פחות. אוקיי, אנחנו נחסוך עכשיו, אני לא קונה כלום. אני חייב להילחם בהם, לא לקנות כלום. טוב, מי רוצה למות? יאללה. אתה תמות מהר. איפה אתה שם? אתה גם תמות. אתה מה אתה בא לפה? יא נוכל, יא אפס, יא מאפן. אתם שם מחוללים לקסמים. מלא חצים, לא. אוף, אני רוצה לדעת כמה נשארו לי מאלה. 17 מאלה יש כאן, נהגתי. הוא עדיין לא עזב אותי, אתם קולטים את זה? עכשיו אתה מורח, עכשיו, אחרי שנתת לי מכה. כמה, אוקיי, את אלה סיימנו, נכון? יש לנו מאלה, מאלה. נראה לי זה כולם כמעט. נראה לי, שלב אחרון, יש מצב שזה השלב האחרון? נוציא את הכסף שיש לנו. אני יודע שזה קצת, אבל עדיין. אוקיי, אוקיי, בואו נברח מהקטנים, ונהוג את הקוסמים. אני רואה שהם שם כל הקוסמים. די עם... סקילטונים. הם שומרים על הקוסמים. אני חייב... אוי כמה! תקלטו את זה! איי, לא, אני הולך למות פה! משתמש בשיקוי, לא משתמש בשיקוי. אוקיי, עוד שלוש, עוד שלוש גולד. אקטי של שלוש מכשפים, יש לי שלוש גולד. בוא נכין עוד כאלה. אני כמה יש לנו? אנחנו מתקרבים לאט לאט, אנחנו מתקרבים לאט לאט. גם לי יש גרזן, אתה חושב שאין לי גרזן? גם לי יש גרזן. הם דוחקים אותי לפינה, הם דוחקים אותי לפינה. תמותו כבר. אוי. הם חזקים איתי. אם אני חצים... אין לי כוח חכות לזה. בוא נשתמש ברג'נריישן אולי. בוא נצא נערור כמה. אוקיי, זה לא מספיק, זה לא מספיק. זה בכלל לא מספיק, וואו! אם אני רואה קטנים כאלה, זה מביא לי... זה מביא לי גולד? אני רק פותח את הדלת, או המניאק עושה לי עם ה... אלה שנושכים מהרצפה. אוי, לא, לא מספיק. אפילו שאני לא פותח את הדלת, הוא עושה את זה. אוקיי, נשאר לנו אחד מאלה. אבל איפה הם עושים ספאון? בוא נשים לב רגע. איזה נוכל אחד פה. הוא מזמן כל שנייה, המניאק הזה. אה, אתה בורח? את קולטים איזה פחדון הוא? יואו, איזה פחדון! 16. נשים אותו בתיבה. למות כבר! אוקיי, זהו, נגמר כאלה. עכשיו נבדוק איפה זה. רק נבדוק איפה זה, נברח אחרי זה. זה לא פה. פה כבר פתחנו. לא פה. מספיק אתם. זה לא פה. אוקיי, זה פה, זה פה, אוקיי, כן, זה פה. אנחנו נחזור לפה עוד שנייה. קודם נלך את החיים שלנו. צריך לבקר בהכל. נוציא את הפיקח שלנו. מהר, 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 מהר. תשבר, תשבר!
הם עושים לי את החיים! צחנו! לקחתי את הגול! או, לברוח! יש, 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 אוקיי, אוקיי. וואו! איך ברחנו? נוציא גם את השתי גול שיש לנו. מצוין. יש לנו מספיק? כמה יש לנו? בוא נראה. כן, אנחנו יכולים להכין. בלוק. כן או לא? רגע, רגע, אני לא בטוח. לא עושה ספה שלה. כן, בדיוק בלוק. וואו! בוא נראה מה אנחנו רוצים לקנות אבל. אני לא זוכר מה כל דבר היה. אני מתלבט בין זה לזה ולפייק קומפניאן. אני רוצה, אני רוצה כאילו, אני רוצה כלב. או זה או זה או הכלב. אוקיי. אני אעצום עיניים, אני אסתובב, ומה שיצא לי עליו הכי קרוב אני אבחר אותו. רגע. אני עושה מלא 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 סיבובים, אני לא יודע איזה כיוון אני. אוקיי, אני צריך להרים פה את הראש. מה שאני מרים את הראש עכשיו זה מה שאני לוקח. אוקיי, זה באמצע, זה לא אופר. אוקיי, מההתחלה. אני אעצום עיניים, לסוף את העכבר עד איפה שאני יוצא, ובוא נראית כאן. אוקיי, זה יצא לנו את הכלב קומפניאן, אז אנחנו משתמשים בקומפניאן. אוקיי, זה יהיה רחמים. רחמים, אתה בא לעזור לנו? גרי, הנה קומפניאן, הנה זה זה. אוקיי, תודה. ככה? אה, ככה. אוקיי, רחמים, בוא. מה זה? אה, לטרין. אוקיי. אה, הוא יהיה חלש. אוי, לא. הוא חזק אבל יותר מכלב רגיל? בוא מתוק, בוא. אתה עוזר לנו ללחם? רק שלא תמות, אבל מהר, אם הוא ימות מהר, זה מה זה שווה אז? טוב, נו בוא, יאללה, נו בוא רחמים, בוא תעזור לי ללחם בקרב המטורף הזה. גם שעשיתי עליך בחירה טובה רחמים, אתה באמת תעזור רק שהוא. יש לנו הרבה כאלה להרוג. איי, רחמים תעזור לי! תעזור לי, רחמים! הוא לא עושה כלום! היי, אני הולך למות, רחמים לא עושה כלום. נתת בחירה לא טובה. איפה רחמים? הוא בחוץ עדיין? מה הוא עושה שם? תתקוף אותו, רחמים, תתקוף אותו! תתקוף אותו! תעזור לי! תעזור לי! הוא לא עוזר! הוא סתם מסתכל עליהם נראה לי, האידיוט הזה. תעמוד, תעזור לי. רחמם! תעשה משהו! וואו, אוי מלא! תעשה משהו רחמם! איזה טעות, איזה טעות, למה לקחתי אותו? אוי לא. הוא מת! אתם קולטים? הוא מת! איזה בזבוז של כסף! הוא לא רציני, הוא לא רציני! אני לא עשיתי עליו מלא גולד! טון הגולד! אני צריך לקחת את זה שמוריד, כל מכה שאני מוריד למישהו, זה מחזיר לי חיים. מה שאני צריך לקחת. אנחנו מתקרבים לאט לאט, אנחנו נוכל להכין את החרב הזאת. אוי, אני לא יכול, אני חייב לברוח מפה. אני איך למות, אני איך למות. היי, 1 HP, 1 HP, 1 HP. אני איך למות. להוציא את הגולד, להוציא את הגולד. אוי, קלטו, נגמר לי הקסדה. אני חייב להביא את הקסדה הישנה שיש לנו. אי אפשר להתקרב, אני לא מצליח להתקרב אלינו. אוי, אני ממש קרוב למות, עוד פעם. אוי, נראה לי אני אמות הפעם, נראה לי אני אמות. בוא נוציא את הגולד מהר, איפה שאנחנו נמות. אוף. או, הארמור שלי השנייה נשפר ממש. איזה אתה מחשב שם, איזה, הוא חושב שהוא גבר. הוא חושב שהוא איזה גבר. מן החצים, אם רק היה לי חצים. אני רוצה שאני אתכם עד הסוף, אני הולך להרוג אותו, אני אומר לכם, רק אותו. תמות, אתה תמות, אתה חושב שאתה יכול. אוף, כן, כן, אתה חושב. אפס, אפס, נוכל, אפס. אוקיי, נשאר לנו אחד מהסקלטונים המסריחים האלה, וואו, הרג אותי!
תחשבו בכמה מצבים אנחנו יצאנו, תחשבו. מצבים שיכולנו למות. אנחנו יצאנו להרוג אחד מהסקלטונים האלה ואז סיימנו איתם. בואו נלך לכלוב שלהם כבר. נכון אחד, בואו נהרוג אותו מהר. אוקיי, יאללה, בואו נהרוס להם את זה. מספיק לפגוע בי, חלאס. אוקיי, הרסנו להם, לקחנו את הגולד, עכשיו יכולים לברוח. מחכים לי ליד הכניסה, הם מחכים לי ליד הכניסה, תפסיקו לחכות לי ליד הכניסה, יא נוכל. לא, לא, לא רוצה למות, אני לא רוצה למות עכשיו. אני לא רוצה למות עכשיו, תנו לי להיכנס! לא! אה! לפחות לא איבדתי את הגולד שהיה עליי. אוף! נשבר לי משהו, אני שמעתי את זה. מה נשבר לי? נשבר לי הנעליים. אוקיי, בוא נלך להביא את הארמור השני שיש לנו שם. אני חייב להביא אותו. הנה הוא פה. אוקיי, בוא נזרוק את הארמור הזה, אנחנו לא צריכים אותו. סבבה. עכשיו יש לנו ארמור חדש, אנחנו לא צריכים לפחד. תמות כבר, יואו, איזה נוכלים! הם כאילו צמודים אחד לשני, אז אני לא יכול. הם מזמנים עליי כל כך הרבה כאלה שאני... אין לי סיכוי. אני חייב להרוג אותו, הוא ברח. ואני מת. אני חייב חצים, אני חייב חצים פה, אני לא יכול. אני חייב להרוג אותם מרחוק. בואו נקנה חצים, אין מה לעשות. יכולים לנצח אותם בלי חצים, אי אפשר. לא אפשרי. אוקיי, איפה הם? אוקיי, יש לנו אחד. מת. אוקיי, עוד אחד מת. אוקיי, עם החצים זה הרבה יותר קל, תקלטו. אני לא צריך להתעקע. יכול לפגוע ממרחק. הוא רחוק אבל זה, ממש. תמות? אוקיי, הנה הוא מת. צריך למות. אוקיי, מצוין. אסור לבזז חצים, אסור לבזז חצים. או! עכשיו נענו עוד אחד אחרון. והנה, אני רואה אותו. עוד חצי אחד, ו... מצוין. משם הם באים? מאחורה זה שם? וזה הולך להיות קשה. הולך להיות קשה מאוד. יוס! ביי, סקאז. דברו אותי אחרי הסיבוב. אתה יא מניאק, מפריע לי לעבור פה. וואו! לא צריך להתקרב אליהם. הנה, זה מסמן לי גם אותם. כמה יש לי כאלה ביחד? עכשיו, אה, אנחנו רק נוציא את החרב. אוקיי, מטורף. אוקיי, זה זה. מצוין, עכשיו אנחנו נוציא את זה, בוא נוציא את זה, טיק טק. או, תביא את זה. אוף, אוף, בוא נקרא להם את הצורה. כן, יס, יאללה, מי רוצה למות עכשיו? איפה הבוס? נקרא לו את הצורה. Almost well, almost everything. Daughter of, אוקיי. אה, כל הן בנות שלו? איפה היא? איפה המכוערת? זו זאתי? מה? מה זה הדבר הזה? במי אני אמור לפגוע? היא עושה ג'וטו את הקיצל? מי זה? אחד, מי? איפה היא? מי זה מהם? רגע, זה לא... היא ברחה לנו או משהו? זה מכוער איתי? איי, אני לא יכול. זה לא זאתי, מה? אני לא מוצא אותו. אוי, אני הולך למות, אני הולך למות. אני לב אחרון. או! פלאמבוט. הוא עף בכלל, אי, זה שם, מה לא? מה נהיה? אני עפתי מפה לקנות את שיקוי חיים. נדבר אחרי זה. עושה כמה שיקויים.
אני אוכל להרוג אותה מהר. יפה, הלו! מה זה? איך אני אמור להגיע ל... איי, מולי! איי, איי, מספיק, מספיקים אלה. אני לא אוהב אותם. אם אני זרוק עליהם כזה, הם ימותו? לא, זה לא עוזר. הם חזקים, הנוכלים האלה. כמה אבל? כמה? היא הנוכלת. והיא למעלה לעצמה, יורה לי חצים. מה זה הדבר הזה? איי איי, הם טובים אלה. איך אני אמור להרוג אותם? מה זה שהם לא יכולים להיכנס? אני יכול לבקר להם דרך הקיר אולי? אוקיי, אני יכול למות, אני יכול למות. יש לי סוויפ אינג' נכון. אוקיי, הצלחתי להרוג אותם איכשהו. יש לנו עוד אחד? זה לא, זה ממש קשה לפגוע בהם. אני לא יכול לפגוע בו? אין, הוא ירד, הוא ירד. עוד פעם הוא עושה לי את הטריק הישן הזה? הנה, אני יודע שזה זה, זהו. כן, זהו. זה לא אף אחד מהם. הם נכנסו לי לתוך התיבה. בוא נחכה טיפה שיהיה לי חיים. זה לא אפשרי, אני לא מצליח לפגוע בו. רק שלא יהיה לי חיים שם, הנוכל הזה. פגעתי איכשהו, אני לא יודע. אני אקנה עוד שיקויים. כזה באגי, זה כזה באגי. יש, יש! עכשיו יזמן לי את החארות הקטנים האלה. זה ברור. תמותו! וואו! תראו לי, זה לא אפשר לפגוע בו גם שהוא באוויר. צריך רק עוד שהוא ירד. צ'צ'ה, לא יכול! אוקיי, איך למות. אני ממש קרוב, אני ממש קרוב לגמור אותו. הוא האחרון. כן, תמות, תמות. מי זה? מי זה מכם? מי זה? אוקיי, כן, כן, תמות. כן, כן, כן. יואו, הייתי כזה קרוב! הייתי כזה... אה, לא רציתי למות ממנו, לא רציתי למות ממנו, הייתי כזה קרוב. עלה לו טיפה החיים. יואו, זה מציק. יס! אה! הוא לא אמור להרוג אותי בכלל! וואו! You're done. You become the champion. You become our champion. Open the gate. Champion come see and claim your prize. אוקיי, אני בא לראות אותך. הוא דיבר אליי עכשיו? אז זה אומר שסיימנו אותם? זה פה למעלה? אני בא לראות אותך, הנוכל, אני בא לראות אותך. הרגתי לך את כל הילדות. טוב, אנחנו עוברים את השלב המציק הזה. וכזה ארוך. כן, כן, אני רואה שאתה מסתכל עליי. זה קריפי קצת, אבל בסדר. קונגרטוליישן, שלום. כן, I complete the arena. And become our new champion. Yes, כן. This is Sparta! This is your prize. תודה. תביא לי את זה, נלך לעזאזל. אוקיי. סיימנו את זה סוף סוף תבול הצהוב. אחרי שלושה פרקים נראה לי, ארבעה פרקים. סוף סוף. יאללה. פונק אותי. והנה זה עולה למעלה. ותירה על זה, תירה על זה. עושים את זה. יס! וואו! סוף סוף! ההוא לצהוב! אוקיי חבר'ה, מקווה שנהנתם מהפרק. היה פרק ארוך וקשה, אבל עברנו אותו. סוף סוף סיימנו את ההוא לצהוב. אז חבר'ה, ניפגש פרק הבא.
נראה לי שיש לנו עוד וול אחד אני חושב, או שתיים, וסיימנו. אוקיי, אז חברים, נסיים פה את הפרק. אם נהניתם תמיד אתם מוזמנים לתת לייק ולהירשם לערוץ. יאללה ביי חברים. יאללה ביי.